קטן. למה? שנייה. איפה את? מצרים. כן? הוא הרס שתי סיפות. למה? אבל יש לי את הקלטת השנייה. הנה גיא הנודני. שמונה שעות. מה? בצד הישראלי לא אצלם, אז אני אצלם עכשיו בפליים. הנה, עכשיו זה התשלום. חיים יושב. חיים, קווה את הנהג שמאלה, חיים. זה דגל מצרים. זה שחור צרי. טלוויזיה עם שלט את רוצה אגב? בוא נתחיל עם טלוויזיה שעובדת. למזגן יעבוד. טוב ששמנו לנו מקרר. לוי, בואי נע. אין טלוויזיה בכלל. לא, אני חושבת שצריך להכניס פה משהו. אין מקרר אפילו. זה לא שווה אחרת. לא עובד, כן. יש מקרר אפילו. לא עובד, יש משהו שפוקד פה. גיא, תרים את הדברים שלך, איפה נעלה? שלום. שלום. הולכים לבריכה. גיא, אתה תפזר את הדברים, אנחנו לא נמצא אותם. אולי אין לנו אירוויזיון היום. מה? אולי אין לנו אירוויזיון היום. כן, אתה עובר עוד 22. איפה בייגל? איפה בייגל? איפה בייגל? איפה בייגל? איפה בייגל? איפה בייגל? זה אחרי הסוף. זה המדיני בא? נחמד מאוד, בסדר. טוב, אין שעת, מה קרה? אתה יודע איפה הים בכלל? שיש מה? מורן, כאן? הדולפין גיא.
הדולפין גיא והדולפינה שני. איזה רוח יש פה. גיא, איך המים? איזה רוח יש פה. זה הבריכה של המלון. זה הבריכה של המלון. זה אריאלה הבלון. לא, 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 אין קליטה פה. אין קליטה, גם אצלנו. מת לגמרי, חבל על הזמן. אבל עכשיו ראינו מישהו. לא, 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 לא. אחלה, אחלה. רק דבר אחד קטן, שני. שני, דבר אחד קטן, שכחתי להדליק את המסרטה. איך המים? מה אמרת? מפה, מפה, לוי, לוי. מה זה יפה לאללה, בחיי? תגיד לך, אם הייתי שרצו עד לדאב, הייתי מבין לדאב. אה, איקון דאב זה עוד... לא, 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 אבל... מה פתאום, זה יותר טוב. לא! אני דיברתי עם סוכן איתי. לא נזכור למה מהר היה... קניתי שתיים לילדים במאה כל אחד. רבי, הנה מישהו דומה לך שם, בחוף. לא, אני קניתי אחד. רבי, הנה מישהו דומה לך. אין מישהו דומה לי, אף אחד. הנה, הנה מישהו דומה לך, סתכל עם הקוקו בקרן. אחד לא דומה לי. שנייה, מה קרה לך? חיים, צלם, חיים, לוי, צלם. איך תביא ילדים למלון? כמו תשחתן, תראה, תתחלק את הבחיר. לא שומעים את הבחיר. מה? חיים, הפך הצילי שלא יעצרו אותך עכשיו מהמשטרה. אני אצלם אותי. אני אצלם אותי. יאללה, מחלטן. יש שם שתי מזרונים, שני. מה, מה את רוצה לתת לי שומש? שתי מזרונים יש שם. תביא לי. דיברנו על הדיסקרן שלך. על הטמטום שלך. איך נשארתם את הדיסק שנתתי לכם לשמוע? באוטו? באוטו? אוי, באוטו. הלך עליו, הוא בטח נמאס בשמש. זה האתיופים האלה, לא? לא, לא. זה לא האתיופים? לא, זה משהו שמוקלט בצרפת, משלמים את זה בארבע שפות. נכון. מה עם ההפך? לוי. לוי, שרדת את זה? איפה שמת אותם? איפה הם? הנה, מתחת לארץ. לוי, איפה גיא? תהיה פה בברכה. מה גיא? תצלם אותי. הנה, אני אצלם אותך. אין דבר, בסוף הוא ילמד ושני היא לה שרירים ברגליים מרוב שהיא רצה אחריו. פח. למה? שני בתעלומת המיטה הנפתחת. הראלה, אני לא יכול לצלם אותה, אני מצלם רק את הראש שלה. בזהירות, בזהירות, בזהירות. רק את הראש שלה. זהו. עכשיו נלך לגיא במקלחת. מה העניינים, גיא? הכל בסדר? כן. כן? אוקיי. אני חושב שזה לא כמו שלנו. למה?
אוקיי. איך? מלהיב. מרנין נפשך. נכנס אליי במראה. וואי, הוא מצלם אותך במראה. שני, איך האוכל? אני אצלם אותך, אתה רוצה שאני אצלם אותך? איך האוכל, גיא? טעים. עכשיו פתאום הוא אוכל. פתאום הוא התעורר לאכול. תראה לה איך האוכל. בסדר. לא משהו, אה? לא. איזה בקבוק מוגבל. איזה בקבוק מוגבל. חיים, שלא תשתכר מהמים, חיים. למה לא רוצה? אתה מברך? חמש ככה. כפה. חזק. Thank you. אתם בטוחים שיש פה דיסקו, אריאלה? אז מה רגע, מה יש פה? דיסקוטק? אז זה 10 מטרים. נגמר הדיסקוטק? חליל ג'ובראן בדיסקוטק. פה זה עדיין ממשיך. איזה מבוך של יפו העתיקה כזה.
מבוכים ועניינים.